אם אתה לא חווה את זה, אתה לא באמת יכול להבין מה המשמעות של אזעקות ומה המשמעות של חרדה. לפני בערך שנה, היה פה משהו שנקרא דרייב-אין. פתאום כולם רצים, דופקים על החלונות, צועקים צבע אדום, צבע אדום. תתחיל להילחץ. אתה לא מצליח לצאת מהאוטו כמו שצריך, אתה לא, אין ממדים באזור, יש ממד אחד, אי אפשר להגיע לשם. אתה כולך רועד, אתה לא מצליח לנשום, לא מצליח לדבר, אתה... משהו תופס אותך. כל פעם שאני שומעת צבע אדום, הייתי ישר נכנסת לרעידות בידיים, לא יכולה לשים את הרגל ברצפה בלי שהיא תזוז, בלי הפסקה. להיכנס להתקלח ולכת לשירותים ולישון לבד. פתאום היה לי פחד מחושך, בחיים לא היה לי פחד מחושך. אתה מרגיש את הקצב לב עולה, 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 ואתה כאילו רץ את המרתון ואתה בכלל יושב בספה. אני מאוד אוהבת חיות, ותמיד אהבתי חיות. כמה שנחש חיה מסוכנת וחיה מפחידה, אתה רואה כמה יכולה להיות נחמדה בדיוק כמו כלב מחמד או כמו איזה ארנב. אפילו עזרתי לכמה ילדים להתגבר על הפחד שלהם מהנחש ופתאום להחזיק אותו ולשים אותו על הצוואר ולהרגיש אותו. זה מדהים בעיניי. נשימות, זה מאוד עוזר. אפילו לעצום שנייה עיניים ולעשות לעצמך דמיון מודרך. הכל בסדר ואין ממה לחשוש ואתה במקום בטוח וכאילו אין משהו שיכול להרוס את המקום הבטוח הזה עכשיו. גם אם אני נתפסת בחוץ עם צבע אדום, אני יודעת מה לעשות, ואני לא נלחצת כמו שהייתי נלחצת פעם. אתה לא באמת שם לב למעבר מלהיות מטופל ללהיות כמו מטפל. רק אחרי כמה זמן אתה באמת רואה שעברת להיות ממש חלק מהמקום.